חלק שלוש, ואני מקווה שהאחרון, מתגברים עם רוני בסוויט טוויט. אנחנו ממשיכים. יש פה שתייה. חולה על הרעש. משקה קל בטעם אשכולית אדומה, ואני לא תואמת את זה, חברים. אני לא חביבה של אשכולית אדומה, ויש כאלה שמאוד אוהבים. שולחת לו, לא שולחת לו הודעה. צופה לו מפרופיל פקטיבי. מקסט. ליאון, וואי, יש כזאת גלידה, לא? נראה לי שאני... יאללה, מה זה יעזור לי להתגבר על הבן אדם אם אני אקום למחרת כולי חצ'קולים, אני לא הבנתי. איי, זה קצת זה, זה קצת מושי. אבל אנחנו נפתח בכל זאת. וניקח... כמה חברים טובים צריכים להיות לו. אימא לב! יוצאת עם החבר שלו, החבר הכי טוב שלו אני יוצאת איתו. וואו, איזה טעים. מקס. אני מכירה את זה, יש מי שלא מכיר? אני אקח סתם אחד, אני מכירה את זה, וזה כאילו... יוצאת עם החבר הכי טוב שלו בטוח. וואי, גם שוקחים את זה שעוד השוקולד בפה, אימא לב, אימא לב, אימא לב. מקס. וגם יש מלא אנשים שאוהבים את זה. צופה לו מפרופיל פקטיבי. זה לא נורא. מה זה? וואי, זה נראה מה זה טוב, מה זה הדבר הזה? מזכיר לי קצת בובה בובה. וואי, זוכרים מה עשיקו בבובה? בואי ניקח ורוד, כי ורוד זה תמיד הכי טעים, חברים. כל מקום שיש כמה צבעים, תיקחו את הוורוד. נו כבר. יש בזה כאילו כמה, מיני. נראה לי זה מסטיק. אני אומר לכם, אני לא עושה בחוויון צרש. זה פשוט מלא בטעם כזה. אני מלא. אני דורש ממני אבל יותר מדי עבודה של לעשות, אז צופה לו מפרופיל פקטיבי. שוקולד לבן עם שברי ופל, דגנים פריחים. אני לא אוהבת שוקולד לבן, אבל זה בדוק. יצאתי עם החבר הכי טוב שלו למי שאוהב. כאילו, אז אני שמה את זה בצד. וואי, תראו מה, יש פה בכל פעם שקשה לך.